שלום לכולם, פרשת אמור תשפ"ג, לזכות עם ישראל, לגאולה שלמה בחסד וברחמים, ולזכות כל הרבנים ואנשי הציבור שעושים מלאכתם באמונה לטובת עם ישראל, שיצליחו בכך בבריאות ובטוב הם ומשפחותיהם. תקציר הפרשה: איסורי כהנים. אסור לכהן להיטמא למת מחוץ לשבעת קרוביו מהמשפחה הגרעינית שלו. איסור מנהגי אבלות מסוימים מפאת היותם משרתי הקודש. איסור חיתון עם נשים מסוימות. איסורי כהן גדול נרחבים אף יותר. לא יטמא לשום מת חוץ ממת מצווה, לא יצא מבית המקדש, אף לא להלוויית הוריו, ויישא אישה בתולה. לא יעבדו בקודש כהנים בעלי מום, פירוט המומים או פוסלים. איסור עבודת כהונה בטומאה, העובר על זה דינו מוות. דיני אכילת תרומות, קודשים, המיועדים לכהנים. לא יקרבו להשם בעלי חיים בעלי מומים, פירוט המומים. שימו לב, זה איסור משמעותי ביותר. לצערנו זה היה הקטליזטור לתחילת הדרך לחורבן הבית, סיפור קמצא ובר קמצא. דיני קורבנות שונים. ציווי על מועדי ישראל, כאן מופיעים פסוקי הקידוש של יום טוב. חג הפסח, העומר, ספירת העומר, רגל הביקורים והקציר, וחג השבועות, דיני קציר, פאה ולקט. חג שבתון, זיכרון תרועה, הוא ראש השנה. שבת שבתון, הוא יום הכיפורים. חג הסוכות, ציווי המנורה ונר התמיד, לחם הפנים. ובסיום הפרשה, תיאור ריב במחנה. אחד הניצים מקלל כלפי שמיים, ומוצא להורג בסקילה. דינים שונים לגבי הפוגע בחברו או רכושו, עין תחת עין וכדומה. חידה או נקודה למחשבה. מי היה הכהן היהודי הראשון? רמז ראשון, אל תמהרו לענות. רמז שני, הוא היה כהן גדול. רמז שלישי, עדיין, אל תמהרו לענות. פתגם מהפרשה: שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן. חכמינו שהיו בוויכוחים קשים מול הקראים, הביאו גם מכאן ראיה לצורך הקבלה בדברי חז"ל, ולא לסמוך רק על פשט הכתוב הניתן להבנה בדרכים שונות. למשל, עיוור שפגע בעינו של אדם רואה, מה יעשו לו? לימדת תורה דרך ארץ מהפרשה, עין תחת עין וכו', מידה כנגד מידה. כך מנהגו של עולם. חייך אל העולם והוא יחייך אליך חזרה. שימו לב וישמרו, זה יכול להיות גם להפך. טיפים לשולחן שבת, והכהן הגדול מאחיו. המילה הגדול מופיעה 8 פעמים במסורה. מובאות הרבה דוגמאות בחז"ל, למשל, משה הגדול בנביאים, הגדול בימי השנה הוא ראש השנה, ומשהו שבעזרת השם בחסד וברחמים נוגע אלינו, גדול שבדורות הוא דור המשיח. מובא בתיבת משה של חכם משה ברוך בן נתנאל מגדולי רבני בוכרה, ספר בתפוצה מוגבלת שהגיע לידיי הודות ותודות לאחד מצאצאיו שנמצא בקבוצה זו. טיפ שני, פרק כ"א פסוק י"א הוא בעל מבנה מיוחד. האותיות שבסופי המילים בפסוק מופיעות ברצף כפול, כך כותב בעל הטורים. מוזמנים לבדוק ולהנות. הפסוק הוא: ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יטמא. תשובה לנקודה למחשבה. אהרון הכהן לא היה על פי ילקוט שמעוני הכהן הגדול הראשון, אלא אברהם אבינו, שמונה להיות כהן גדול בעקדת יצחק. למה? סיפור מעניין. אם תרצו, אענה בפעם אחרת. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.